כמה שיותר שאלות עליי ב-60 שניות, בוא נצא לדרך. כמה זמן אתה מתאמן? 8 שנים. מה התחביבים שלך? אני אוהב להתאמן כמובן, וגם לטייל עם הכלבה שלי. מה אתה הכי אוהב לעשות באימון? לגנוח ולשבור להחביא את התחת. לפני כמה זמן התחלת לאמן? לפני 5 שנים. למה התחלת בתחום? לא הייתי מרוצה מאיך שאני נראה, הייתי מתבייש לצאת החוצה, רציתי לשנות את זה. מה השריר שאתה הכי אוהב אצלך? רגליים. מה השריר שאתה הכי אוהב אצל בחורות? חשבת שאני אגיד תחת, נכון? אבל לא. גב. מה הכי מפחיד אותך? להיות שכיב. אם לא היית מאמן כושר, מה היית? משווק דיגיטלי. מה הכי חשוב לך בחיים? בריאות, הצלחה, וכמה שיותר אנשים שנראים טוב. משפחה גם, תוסיף את זה גם. אתה טבעי? די עם זה, עברו. מה לא היית מוכן לעשות גם אם משלמים לך? לקפוץ מעזריאלי, על מה אתה חושב כשאתה אוכל? על המטרות שלי. למה לבוא להתאמן אצלך? אם אתם רוצים לעשות שינוי, תבואו. אם אתם לא רוצים, ביי. מה היית בגלגול הקודם? היפופוטם. כמה אתה שוקל? 100. מה החזון שלך? וואלה, שכל בני האדם יהיו עם ביטחון עצמי בשמיים ויהיו מרוצים פיקס מאיך שהם נראים. כמה יעלה לי שתאמן אותי? כל מי שרוצה באמת לעשות שינוי בגוף שלו, שישלח לי הודעה בפרטי ויגיב בתגובות היפופוטם ונצא